תבין, בחור ישיבה זה לא 3 שנים. בחור ישיבה זה 120 שנה, אחי. אחים יקרים, קוראים להם בטלנים, 120 שנה, שחית, מנחה, ערבית, שיעורי תורה, דרשות. אתה יודע מה זה? זה לא 3 שנים ניתן דוגמה, שחקן כדורגל. קוראים לתלמידי חכמים בטלנים. אני חושב שחקני כדורגל בטלנים. שחקן כדורגל, כמה עובד ביום? ביום, כמה שעות הוא עובד? 1.5 שעה זה אימון. מקסימום 1.5 שעה זה אימון. מי שהוא מקצוען יותר, הוא עושה לעצמו דברים שלא אישיים. ולפעמים יש 2 אימונים. אני הייתי שחקן כדורגל, אתה לא יכול לעבוד עליי, אחי. אני לא מדבר על חול. חול זה מטורפים שם. אתה מגיע ב-2, חוזר הביתה ב-10. פה, בטלנים! 1.5 שעה. איזה צבא הם עושים? אני, לא היה לי פרוטקציות בצבא. בוא אני אגיד לך איזה צבא עשיתי. מה הייתי בצבא? נחשו. איזה קרבי. טבח? כמעט. חבר'ה, אל תסתלבטו עליי, אחראי שירותים. הייתי בצבא הכי אחראי שירותים. ובואו תקשיבו לי טוב, אני אומר לכם. יום ראשון וחמישי, ימי ראשון וחמישי לא הייתי מגיע בכלל, אמרתי להם שיש לי 2 אימונים. סתם, ירדתי את ה... רציתי להתאמן, עזב אותי. שני, שלישי, רביעי, זה מה שהייתי מגיע. הייתי מגיע, תקשיבו על את המהלך. תקשיבו את המהלך, שחקן כדורגל, תקשיבו מהלך. נכנס סק של הנייר טואלט, חוץ מכבודכם, כבוד המקום. מקיש, אתה יודע, בשירותים הראשי של הגברים, לפני שאני נכנס, יש פה מישהו? אתה יודע לראות שאין פה איזה בלגן. יש פה מישהו? אין אף אחד. נכנס, עובר שירותים, שירותים. מסתכל, יש נייר, מתקדם. יש נייר, מתקדם. אין נייר? שם. היה לי פה? שם. הלאה. סיימתי, כמה זמן זה אורך? דקה. דקה, כמה שירותים? 6, 7? 7 שירותים, 8 שירותים? טוב. סיימתי איתם, עכשיו אני מסתכל על השקיות שבשירותים. ריק, מלא, מלא, תופס, זורק בפח, שם במקום זה שקית. כל הסיפור הזה, חבר'ה, 10 דקות. סיימתי, הלכתי לרסר. הרסר, קראו לו פאדי, הוא היה דרוזי, חמוד. פאדי, בוקר טוב, וואלה בוקר טוב, סניר, מה העניינים, מה קורה, סאדי? חמוד היה. זהו, סיימת? סיימתי, להתראות. הולך, לאן הולך? הביתה, בטן גב. בתי קפה בנתניה, בעוונות הרבים. 1.5 שעה אימון, איזה בטלן אני. סוף חודש, אתה יודע, שחקני כדורגל 50, 60, 70. נהנים מהחיים. מישהו פעם אמר, איפה הם בטלנים שילכו לעשות צבא? הפוך! בוא נפתור אותם, הם אומרים. אבל אלה שמחזיקים את העולם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, התורה מחזיקה את העולם. אנחנו יהודים, לא מאמינים בתורה, מאמינים, השם אמר את זה. מחזיקים את העולם, לא, שילכו.